השיעור ממשיך, סליחה, רבות כבוד הרב. אבל המפשיח ממתין. טוב. אז אנחנו בסייעתא דשמיא מתחילים ספר חדש, ספר ויקרא, שהספר הזה ממחיש לנו את גדלותה של התורה הקדושה. כמו שאומר הבעל שם טוב הקדוש, תורת השם תמימה. אומר הבעל שם טוב הקדוש, יש היום אוצר החוכמה. הם כל פעם מכניסים עוד ועוד ספרים, יש לך בדיסק השיח את כל הספרים התורניים שיש. אם אני לא טועה, כרגע הם עומדים על 84,000 ספרים. רק? נראה לי, כן. יכול להיות שיש יותר. זאת אומרת, יש 84,000 ספרים, אני לא יודע אם יש עוד דת עם כמות ספרים כמו שיש לנו. הוא אומר לנו הבעל שם טוב הקדוש, תורת השם תמימה. כמה שחידשו בחידושים, כמה שכתבו על התורה הקדושה, זה עדיין בבחינת מה? תמימה שלמה, לא החסירו בה כהוא זה, וכל הזמן אפשר לחדש עוד ועוד, להוסיף עליה עוד ועוד. אז שרואים את ספר ויקרא, כבר על המילה הראשונה, ויקרא א' זהירה, כמה נכתב על א' זהירה של ויקרא, זה מראה לך את גדלותה של התורה הקדושה, כמה רחבה היא מיני ים. וזה מה שנאמר על מגילת אסתר, מגילה של א' הנסתר. כשאתה רואה את האלף זהירה של ויקרא, כמה כתבו עליה, כשאתה רואה מאות אחת בתורה שווה, כמה אפשר לכתוב על אות אחת, אז זה מסביר לך מה זה מגילת אסתר. שאומר רבי חיים הכהן, שהיה תלמידו של הארי הקדוש, יש לו ספר שנקרא טור ברקת, על ארבעה טורים, ובסימן תף ריש צדיק וב, הוא מביא את המדרש. שהמדרש אומר שאנחנו, עם השכל הקטן שלנו, לא יכולנו להבין את התורה הקדושה. ולכן מה עשה הקדוש ברוך הוא? צמצם את התורה צמצום אחר צמצום עד שהוא נתן לנו. והוא נתן לנו את התורה 1/60 מהתורה עצמה. ולאחר זה נקרא נובלות חוכמה. מה זה נובלות חוכמה? 1/60... ממה שהתורה עצמה. ומהי החוכמה עצמה? אומר רבי חיים, תזכר מצוות, אומר רבי חיים הכהן שמגילת אסתר זו החוכמה עצמה. זו החוכמה של פי 60 מהתורה עצמה. זה מגילת אסתר. כשאתה קורא מגילת אסתר, מה אתה אומר? סיפור פה דברים באלמה. מה אומר לך רבי החיים הכהן המקובל האלוקי? או, או כמה דברים מסתתרים לך במגילת אסתר. וצריך להעמיק בה ולהעמיק בה ולהעמיק בה. והשם יזכה אותנו. אז מילת ויקרא, א' זהירה, אז יש את הפירוש המפורסם של המהר"ם מרוטנבורג, יש חומש שנקרא תורת חיים, אני לא ראיתי את זה נכנס לציבור החרדי, של מוסד הרב קוק, יצא יותר בציבור הדתי-לאומי, יותר ראיתי את זה, הם ממש כל אחד הולך עם זה ביד בשבת, ועם זה הם לומדים את פרשת השבוע, הוא מקבץ לך שם למטה את כל הראשונים, עם הגאות ומקורות, ספר מאוד מאוד יפה. אז שם הוא מביא פירוש של תלמיד של מהר"ם מרוטנבורג, פירש רבי, מורי, רבי מאיר זצ"ל, על מהר"ם מרוטנבורג, שלמה ויקרא א' זהירה, כנגד שכיוון שמשה רבנו, זה הפירוש המפורסם שכולם יודעים, שכיוון שמשה רבנו היה בעל ענווה ורצה להקטין את עצמו, אז מה משה רצה לכתוב? והעיקר, לשון מקרה, שבחלום בא אליו הקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא ציווה אותו לכתוב ויקרא, אז הוא כתב א' קטנה. את אותו רעיון אנחנו רואים אצל האור החיים הקדוש זכותו תגן בעדנו, בסוף פרשת כי תישא, שהוא כותב שראינו אצל משה רבנו שזכה לקרני ההוד, איך זכה משה רבנו לקרני ההוד? אומר האור החיים הקדוש, שהקדוש ברוך הוא ציווה על משה רבנו לכתוב, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם, אז איך כותבים ענב? עין נון יוד וב,
שאתה רואה בחומש איך כתוב בענב, חסרה יוד. למה? משה רבנו יחסיר את האות יוד. אז נשאר קצת יו. הדיו הקצת הזה שנשאר, הקדוש ברוך הוא מה עשה? משך את זה, את קרני העוד האלה, משך את זה על פרצופו של משה, ומזה נהיה קרני עוד למשה. לכן הפסוק אומר, ולענבים יותן חן. זאת אומרת, בעל ענבה הוא מוצא חן בעיני כולם. למה הוא מוצא חן בעיני כולם? כי הקדוש ברוך הוא לוקח את הדיו שנשאר אצל משה, ומורח לכל בעלי ענבה. ואז מרגישים את הקרני עוד, מרגישים איך הוא מוצא חן בעיני כולם. הצמח צדק היה נכדו של בעל התניא, ובקטנותו לא עלינו אביו נפטר, ולכן הסבא בעל התניא אימץ אותו. שהוא לקח אותו לתלמוד תורה, למד הילד, פסוק ראשון, ויקרא, רואה א' קטנה. הוא שואל את סבא שלו, סבא, למה א' הזאת א' קטנה? מה עשה בעל התניא? קם לספרייה, הוציא ספר דברי הימים. דברי הימים מתחיל, אדם שת אנוס. אדם, איך כתוב? א' רבתי. א' ויקרא היא א' זהירה. בדברי הימים, א' מה היא? גדולה. אמר לו בעל התניא, אתה יודע מה ההבדל בין אדם הראשון לבין משה רבנו? שניהם היו מאוד מאוד חכמים. אדם הראשון היה חוכמתו יותר מן המלאכים. משה רבנו הייתה חוכמתו גדולה מאוד. אדם הראשון מהחוכמה שלו, מה קרה? הוא נפל, חטא בעץ הדעת. משה רבנו עם החוכמה שלו הצליח לשמור את עצמו ולא חטא. מה ההבדל? אמר לו, אדם הראשון היה לו א' גדולה. הוא הרגיש מעצמו. הוא היה בעל גאווה. מישהו בעל גאווה, מה קורה לו? הוא נופל. למי היה לו לדיון? על אשתו? אז כמו שהמדרש מספר על אותו יתוש ויתושה עם שלמה המלך, אז ואילו משה רבנו א' קטנה, משה רבנו עם כל חוכמתו, עם כל גדלותו, הקטין את עצמו, לכן זכה לשמור על עצמו. ויש משפט מחריד שכותב בספר הקדוש נועם אלימלך פרשת נוח, במאמר השני, בקטע השני שם הוא כותב, הוא אומר, אדם צדיק, קדוש עליון צדיק, אם רק חושב שהוא צדיק, המחשבה הזאת פוגמת, וברגע אחד הוא נופל ממדרגתו. רק הוא חושב שהוא צדיק, מה קורה? באותו רגע הוא נופל. גם אם הוא היה צדיק, באותו רגע הוא נופל. כל אדם, מה צריך להרגיש? מי אני? מה אני? אני צריך עוד להתקדם, אני צריך עוד לעבוד. כמו שהוא אומר, הנועם אלימלך, בסוף יש ליקוטי שושנה. ושם הוא כותב על הפסוק, פיתחו לי שערי צדק, אבוא ומודיה. שהפתח לעבודת השם זה מה? להרגיש תמיד שמה אתה? רק בפתח. אני לא צדיק, עדיין לא השלמתי את עצמי. ותמיד להיות בשאיפה, להתעלות, להוסיף עוד ועוד בעבודת השם, לעולם לא הצלחתי להשלים את עצמי. זו ההרגשה שהייתה לנועם אלימלך, גילה לנו התפארת שלמה, שאחרי שהנועם אלימלך, הרבי רבי אלימלך מיוג'י זכותו תגן בעדינו, עלה לשמיים, הכניסו אותו לגן עדן. אז הוא התחיל לרקוד ואמר כמה טוב השם. למה? הוא מגודל ענוותנותו היה בטוח שאיפה הכניסו אותו? לגיהנום. אז הוא היה בטוח שם בגיהנום. הוא אמר, אם ככה נראה הגיהנום, לכו תראו איך נראה גן עדן. זו הייתה הענווה של הרבי רבי אלימלך מליג'נסק. ולכן כל אחד ואחד, האלף הקטנה הזאת, כמה שאתה מוצלח, כמה שאתה מצליח בעבודת השם, תמיד תרגיש את עצמך, אני רק בהתחלה, אני עדיין קטן, וזו הדרך היחידה לשמור את עצמו לבעל ייכשל. אני חשבתי על רעיון אחר, בשביל להבין את הרעיון הזה, נספר מעשה על החזון איש, זכר צדיק לברכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. אמן. האמר היה מעשה אצל החזון איש, שראו שהוא הלך ברחוב נחמיה בבני ברק, והוא ראה הומלס שוכב על הספסל. אנחנו שאנחנו רואים את זה, אני בכל אופן, מה? איזה חושב שיש שם איזה חפץ דומם, בלי חיות, מזלזל בו. אבל החזוני שראה אותו לא יכל להתעלם, ניגש אליו ושאל אותו בשלומו. אחרי זה הוא אומר לו להומלס הזה, תראה,
אני מחדש חידושים, אני כותב ספרים, ומאוד מאוד קשה לי לכתוב. אולי תועיל בטובך לבוא אליי הביתה, ואתה תכתוב לי את הספרים. אני אקריא לך ואתה תכתוב. אמר לו ההומלס, מצטער, אני לא יודע לכתוב. הוא אומר לה החזון איש, טוב, אבל אולי אתה רוצה ללמוד איתי חברותה? פעם ביום תבוא אליי הביתה, שעה אני אלמד איתך. אמר לו ההומלס, מצטער, אני לא יודע ללמוד ולא רוצה ללמוד. והחזון איש מרום מעלתו, מנסה לדובב בביתו הומלס, ומנסה לראות אולי איזה משהו כן יש בבן אדם הזה, שנמצא בדיכאון נפשי, בדכדוך כזה עמוק, ואומר לו, אולי בכל זאת יש בך איזה כישרון, איזה משהו שאתה כן יודע? אומר לו ההומלס, דבר היחידי שאני יודע זה לשיר. אמר לו החזון איש, משמיים נפגשנו. אני מחפש מישהו שישמח אותי, ישיר לי קצת, שאני ארקוד. אותו הומלס התחיל לשיר ברחוב, ומה החזון איש עושה? רוקד ברחוב נחמיה בבני ברק. נו, אז יש לו סיכוי להיות החזון איש. מהמעשה הזה, הויקרא, אומר רש"י, מה זה ויקרא? קריאה לשון חיבה. הקדוש ברוך הוא מרום מעלתו, המגביל לשבת, המשפיל לראות בשמיים ובארץ. הקדוש ברוך הוא במקום כל כך גבוה, שגם בשמיים המשפיל לראות בשמיים ובארץ. שהקדוש ברוך הוא מסתכל על השמיים, מה הוא צריך? להשפיל את המבט שלו. ובכל זאת מה הקדוש ברוך הוא עושה? מהמקום הגבוה שבו הקדוש ברוך הוא נמצא, מה הוא עושה? פונה אל משה רבנו בלשון חיבה. פונה לבני האדם בלשון חיבה. תלמד מה הקדוש ברוך הוא. גם אם אתה רואה א' זהירה, אתה רואה בן אדם קטן, אתה מוצלח, ברוך השם יש לך כסף, ברוך השם יש לך תורה, יש לך הרבה דברים. אתה מסתכל על הבן אדם הקטן הזה, באופן אוטומטי חס ושלום, אתה מזלזל בו. והיקרא א' זהירה בא ללמד אותך להתייחס גם לאותם אנשים זהירים, גם לאותם אנשים קטנים שבדרך כלל, האדם בטבעו מזלזל בהם, גם עליהם צריך להתייחס, גם איתם צריך לדבר ולפנות בחיבה. רעיון נוסף שאומר המדרש תנחום הפרשה שלנו בסימן י' ד' ויקרא א' זהירה, למה? לרמז על תינוקות של בית רבן. מה זה תינוקות של בית רבן? יבואו תאורים ויתעסקו בתארה. כדי להבין מה זה תינוקות של בית רבן, יש ספר שיצא עכשיו. נכנסתי לחנות ספרים, ראיתי את הספר, קניתי אותו. ואני לא התחרטתי שקניתי אותו. על הספר קוראים ספר ללא שם. ראית את זה? ספר ללא שם. אין לו שם. רעיון יפה. וכבר על הסיפור הראשון, קראתי את זה, אמרתי, זה הסיפור הראשון, אני קונה הלאה. יש שם סיפורים מאוד מאוד מחזקים. בטח. על דרמה. ללא שם. ללא שם. זה כבר מובן. כן. אז הספר זה על יהודי צדיק שהיה בבני ברק, קראו לו רבי בן ציון פלמן עליו השלום. יהודי ירא השם, בלי פרסומת. מה? נפטר לפני שנתיים. יהודי ללא שם. אנחנו בדרך כלל, כשאנחנו, המדד שלנו, איך מודדים? לפי הפרסומת של הבן אדם, ככל שהוא מפורסם יותר, ככל שיש לו רייטינג יותר גבוה, כך הוא רב יותר גדול, כך הוא רב יותר מוצלח, כך הוא דרשן יותר מוצלח, כך הוא יותר צדיק. המדד שלנו, האנשים הפשוטים והטיפשים, שמודדים את האדם לפי מה? לפי הפרסומת שלו. זה הדור של ימינו, דור הפרסום. אבל אותו יהודי צדיק היה ללא שם. לא חיפש פרסום, לא חיפש כלום. מה הוא חיפש? איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. איך יהודי? כן, צדיק, מה שנקרא צדיק נסתר. איך אחד אמר לי אתמול? העבודה שלנו בעבודת השם צריכה להיות עם על המלך טוב. מה צריך להיות לנו? שיהיה למלך טוב. של הקדוש ברוך הוא יהיה טוב. זה מה שצריך לעניין אותי. לא לעניין אותי שום דבר. היה איזה יהודי חסידי שאמר לי, מה ההבדל בין היה את המתנגדים והיה את החסידים? אז היה אצל המתנגדים היה את המגידים, וגם אצל החסידים היה המגידים, היה דרשנים. מה ההבדל בין דרשן
של המתנגדים לדרשן של החסידים. הוא אמר לי את הרעיון הזה, אתה בא לדרשן של המתנגדים, הוא בא לבית הכנסת, בא למסור דרשה, מגיעים 10 אנשים, יש 50 מקומות, ורק 10 אנשים יושבים ושומעים. אז מה הוא עושה בראש שלו? מה הוא מדמיין בראש שלו? שיש פה 50 איש, שגם הכיסאות הריקים הם מלאים, ואז הוא מדבר בצורה עוצמתית, ככה ברטוריקה, שכולם ייהנו, כי אין פה 10, כמה יש פה? 50, ואז הוא מרגיש טוב עם עצמו. זה המתנגד. לעומת זאת, הדרשן החסידי, מה הדרשן החסידי עושה? הוא, גם העשרה שכן נמצאים, מה הוא מרגיש? כאילו הם לא נמצאים. שחס ושלום לא יבוא לידי גאווה, לא יבוא לידי התנסות. עכשיו אני מדבר למה? לבית הכנסת ריק, אין פה אף אחד. זה ההבדל ביניהם. מה? מה עדיף? מה עדיף? מה עדיף? נו, תגיד אתה. מה האנרגיה? אתה עובד בשביל אנרגיה? אתה עובד בשביל בורא עולם. אז תדבר, אתה מדבר בשביל בורא עולם, לא מדבר בשביל ציבור. הקדוש ברוך הוא ציווה אותי לדבר, אני צריך לדבר. עוד שעה, תבוא לפה עוד שעה, ב9:30, תראה הרב מזוז מדבר, יש 6 אנשים. אין עניין. במוסייף היה רב גדול, שהיה מדבר לעצמו. ועכשיו אנחנו לא... מה אני רוצה לומר? אדם צריך לדעת, אני עובד את הקדוש ברוך הוא נטו אותו, לא מה שהציבור אומר. מה למשל? אומר, כתוב בספר פרי הארץ, העיקר עבודת השם זה בקריאת שמע על המיטה. למה בקריאת שמע על המיטה? כי קריאת שמע על המיטה אף אחד לא רואה אותך איך אתה קורא קריאת שמע. אף אחד לא רואה איך אתה אומר את הבידוי. פה מודדים אותך איך אתה באמת עובד את הקדוש ברוך הוא. כשאתה מתפלל 18, שחרית בשבת, בבורוחוב, בטח, כולם מסתכלים עליך, אז אתה מתפלל בכוונה. ומסכן החזן צריך לחכות. כולם מסתכלים עליך, זה לא חוכמה. בוא נראה אותך שאתה לבד בבית קורא קריאת שמע על המיטה, פה אתה אומר בכוונה או לא. זה המודד, שאתה לבד עם בורא עולם. בכל האופן, אז בספר הזה, ספר ללא שם, הסיפור הראשון שיהיה שמה בסיפור. אמא של הרב פלמן, הרבנית פלמן, הייתה בחורה בת 16, הם היו גרים בעיירת ברנוביץ', אצל רבי אלחנן וסרמן, השם ייקום דמו. הבית שלהם היה צמוד לישיבה. באותה תקופה היה עוני, מחסור, לבחורים לא היה מה לאכול. לכן מה היא עשתה? היא ואחותה, הרבנית קפלן, שתיהן, הרבנית פלמן הייתה בת 16, הרבנית קפלן הייתה בת 12, שתיהן היו לוקחות סל גדול והולכות מבית לבית, דופקות בדלת ואומרות אולי יש לכם קצת אוכל שנשאר להביא לבחורים בישיבת ברנוביץ'. וכל אחד היה שם משהו, אחד היה שם חתיכת כיכר לחם, אחד היה שם סוכר, אחד קצת תה, כל אחד היה שם משהו מיותר שיש לו. כן, גם בימינו יש את זה, לפעמים דופקים אצלי בדלת ואומרים לי, זיכרון אליעזר נראה לי? יד אליעזר. זיכרון אליעזר זה הישיבה, כן. יד אליעזר, דופקים בדלת, אומרים לי, יש לכם איזה מצרכים, ואתה מביא להם. ככה זה מה שהיו עושים, עוברים מדירה לדירה. והיו מביאים לאבא, בלילה אבא היה מחלק את זה לבחורים בישיבת ברנוביץ'. זה היה בשלג, בקור, זה היה חודש אדר. יום אחד, הן חוזרות, אחרי שהן אספו סל כבד, מדדות, בקושי הולכות. הרב אלחנן וסרמן רואה אותן. הוא שואל אותן, מה זה? מה אתן סוחבות? אז הן אומרות לו, זה אוכל לבחורי הישיבה שאספנו בדירות. אמר להם, ככה? כזו מסירות למען בחורי הישיבה? אני מברך אתכן שתזכו לאריכות ימים ושנים. שתיהן היחידות ששרדו את השואה. אחת, הרבנית פלמן עלתה לארץ ישראל. השנייה, הרבנית קפלן בארצות הברית. הרבנית פלמן נפטרה בגיל 98, אי אדר תפשין סמך דלת. אחותה שהייתה קטנה ממנה ב4 שנים, נפטרה בגיל 98, אי אדר ב' תפשין סמך ח'. היום. הסיפור הזה יהיה לעילוי נשמתן. זה ספר ללא שם. זה תינוקות של בית רבן. יבואו תאורים ויתעסקו בתארה. לכן כותב בספר צרור המור, לשון רכה
תשבר גרם. אומר בספר צורה אמור, תשבר ראשי תיבות תינוקות של בית רבן, גרם, גזרות רעות מבטלין. אתה רוצה לבטל גזרות רעות, לך לילדים, תבקש מהן שיתפללו עליך. ולכן כל פעם שאנשים באים אליי שרוצים למכור דירה, אני אומר להם מה שמובא בתהילים של אחידה. בסוף, אז יש שם סגולה למכירת דירה. הוא אומר, בשם אחידה, ואני יכול לומר על זה בדוק ומנוסה, ברוך השם לכל מי שאמרתי, לא יתאכזב בכל אופן. היה איזה 6-7 אנשים שאמרתי להם, באמת זה עזר להם למכור את הדירה. זה לקחת קודם כל רוזמרין, ללכת לחנות פרחים לקנות עציץ רוזמרין, ולשים רוזמרין בארבע פינות הבית. זה דבר ראשון. מה? אתה שאלת? שאלת? הפקדת בבנק? לא הפקדת. פעם הבאה זה... יש מזכירה. מה? אתה דווקא לקנות, כותב גודל בכל מקום. כן, גודל בכל מקום? אני לא יודע, אני לא מבין בעצים. אז זה רוזמרין, אז זה רוזמרין, בסדר. לא, אתה שם חתיכה בארבע פינות הבית. זה דבר ראשון. ודבר שני אומר, לתרום... מה? חתיכה בארבע פינות הבית. ולאחר מכן, להביא כסף לתהילים לילדים בשבת. בשבת יש תהילים לילדים. תביא להם איזה 100 שקל, ותגיד להם... שאחרי שהם אומרים את התהילים, יעשו לך מי שברך, שתצליח למכור את הדירה, בדוק ומנוסה, שאתה מאמץ, מחבר את שתי הדברים הללו, תזכה למכור את הדירה בקלות, ובעזרת השם גם ברווח, במחיר טוב. מה דוד? קניית דירה. זה בשבוע הבא. מה? שתבוא גם שבוע הבא. סוף סוף רואים אותך פה, הרבה זמן ראינו אותך פה. אמרתי למישהו, מישהו אמר לי על מכונית, אמרתי לו, אבל הבעיה שאנשים לא מתקשרים אליי להגיד לי אחר כך אם עזר או לא עזר, זה הבעיה. אז אני לא יכול להגיד לך. היה מישהו שרצה למכור את הדירה, את הרכב, אמרתי לו שיעשה את זה. אם עזר או לא עזר, אני לא יודע. הוא לא אמר לי, לא התקשר אליי אחר כך. תגיד לי אחר כך אם עזר או לא עזר. טוב, בכל אופן, אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא דף י"ב עמוד ב', שמשחרב בית המקדש בטלה הנבואה מן הנביאים וניתנה לשוטים ולתינוקות. והגמרא מביאה מעשה כדי להוכיח לנו שבאמת הנבואה ניתנה לתינוקות, שהאמור הקדוש רב חסדא ישב ולימד את רבא ואת רמי בר חמא, לידו יושבת הבת שלו בת החמש. ואז הוא שואל אותה באמצע השיעור, תגידי, עם מי את רוצה להתחתן? עם רבא או עם רמי בר חמא? אז היא הייתה חכמה, מה היא תפגע בהם? תגיד לזה ההוא ייפגע, תגיד לזה ההוא ייפגע, מה היא אמרה? עם שניהם. אז מיד רבא צעק ואמר, ואני אחרון. למה אם היא תתחתן עם שנינו, אישה אסור להתחתן עם שני גברים. אז מישהו מהם צריך למות חס ושלום. אז הוא צעק ואני אחרון, וכך היה. היא התחתנה עם רמי בר חמא, רמי בר חמא נפטר, ולאחר מכן היא התחתנה עם רבא. תראו בכתובות דף פ"א מה הוא כותב, מה הוא אומר על אשתו של, על ביתו של רב חסדא, הוא מאמין לה יותר מרב פאפה. בת רב חסדא היא נאמנת יותר משני עדים אפילו, הוא אומר לרב פאפה. בכל אופן, אז רואים שניתנה נבואה לתינוקות, תינוקות של בית רבן יש להם נבואה. בספר הברית, רבי פנחס, רבי אליהו פנחס מווילנה, אז הוא חיבר את ספר הברית. אז דיברנו על זה, על ספר ללא שם, שהוא כותב בהקדמה לספר שלו, שבפעם הראשונה שהוא הוציא את הספר שלו, הוא הוציא אותו בלי שם. שלא היה את השם של המחבר, שלא ידעו מי חיבר, כדי שספר הברית. כדי שמה? שלא יבוא לידי גאווה. אבל הוא אומר, מה קרה אחר כך? הוא אומר, אחר כך, אני רואה בן אדם הוציא את אותו ספר שלי עם השם שלו. שהגאון רבי יצחק אלחנן ספקטור עליו השלום. הגאון רבי יצחק אלחנן ספקטור מקובנה, אז הוא חיבר ספר, הספר הראשון שהוא חיבר זה ספר באר יצחק. אחרי כמה שנים הוא הוזמן להיות רב, אז כיבדו אותו למסור את הדרשה הראשונה. אז הדרשה הראשונה שהוא מסר, זה היה מאמר מהספר שלו באר יצחק.
אז פתאום איזה שני תלמידי חכמים שמדברים, אומרים, זה לא רב זה. הוא כל המאמר שלו העתיק מאיזה ספר, מספר באר יצחק. כל השיר שהוא מוסר זה מספר באר יצחק. אז רבי יצחק אלחנן ספקטור שמע את זה, אמר להם, חבר'ה, שאני הוצאתי את הספר באר יצחק, אני עשיתי תנאי שאני אוכל להעביר הלאה גם בשיעורים את מה שכתבתי בספר, אז זה בסדר. אז הספר הברית, הוא הוציא את הספר שלו, הוא לא כתב את השם שלו, אבל הוא ראה אחר כך הוציא את אותו ספר עם שם של מישהו אחר. אז מהר הוא הוציא את הספר עוד הפעם, הפעם עם השם שלו, והפעם עם סי ועיגול. כל הזכויות שמורות, חבר'ה, אל תגנבו לי את הספר שלי. אז שמה הוא כותב, במאמר י' פרק A, הוא אומר, ואני הולך רחיל, ומגלה לכם בלחישה, אחי חביבי, תלך ברחוב בחצר, ותראה ילדים משחקים, תתבונן מה הם משחקים. הוא אומר, אם הילדים האלה משחקים, השם ירחם, לוקחים אלונקה, שמים על זה איזה משהו, ועושים, יושב בסתר עליון, תדע לך שבחצר הזאת הולך למות בן אדם. או שאם הילדים האלה משחקים, עכשיו שיש שריפה, ובואו נשחק עכשיו שיש שריפה, ומצילים את ה... תדע לך שבחצר הזאת תהיה שריפה, השם ירחם. אומר, תעקוב ותראה למה, כי ניתנה נבואה לתינוקות. והם לא יודעים שבמשחק שלהם בעצם, הם נותנים לך את הנבואה, תדע מה אתה קורא. אומר, ואת הסוד הזה אני מגלה לך בלחישה, והולך רחיל אחי חביבי. אז למה ניתנה נבואה לתינוקות ולשוטים? מה יש בזה? הרי כולנו יודעים שנחרב בית המקדש, האנושות ירדה, גמרנו, זה כבר לא אותה רמה הרוחנית שהייתה בזמן שבית המקדש היה קם. למה זוכים הילדים שעדיין ניתנה להם הנבואה והשוטים? למה להם יש נבואה? אז המהר"ל אומר, כי לילדים ולשוטים אין דעה. הבוגרים יש להם דעה. אז כשהם מקבלים נבואה, הם מתחילים מה? לפרשן את לפי הדעה שלהם, מה כוונת המשורר. אז אתה מוסיף כבר את הדעה שלך, אתה הורס את הנבואה. עכשיו למשל, אני לא הרב מזוז, זה שחיה לחיים טובים, זה שיבוא לפה אחר כך. אז הוא אמר במוסיוף, הוא אמר שהוא פגש יהודי מארצות הברית, שהיה אצל רב חיים קניאבסקי, ושאל אותו, הוא שאל את רב חיים קניאבסקי, אם לעשות עלייה לפני הבחירות, הוא רוצה לעשות עלייה, אם לעשות העלייה לפני הבחירות, כדי שג' תקבלו עוד קול. הוא יעשה עלייה, אבל זה ג' יהיה עוד קול. כן, הוא יציל את המצב, קול קובע. ככה לימדו אותנו רבותינו, קול קובע. וגם כבודו יתאמץ להביא עוד קולות ליהדות החרדית, כן? אז הוא שאל את רב חיים קניאבסקי, אמר לו רב חיים קניאבסקי, השאלה הזאת היא לא אקטואלית. ולמה? כי בי"ד אדר ב' בפורים יבוא המשיח. ככה אמר הרב מזוז. עכשיו, אתמול מסרתי שיעור במוסיוף, אז שמעון מיג'אן שם ברמקול את השיעור הזה, את מה שאומר הרב מזוז, כי אני בדיוק דיברתי, לא ידעתי שהוא אמר את זה, דיברתי על זה שפורים זה הערת משיח. זה היה השיעור אתמול במוסיוף, ואז הוא אמר לי, אני אביא לך אסמכתה, הנה מה הרב מזוז, שם את זה ברמקול, וכולם שומעים את הסיפור שעכשיו סימרתי לכם, מה שהרב מזוז אמר. והנה. אז, מה? והנה. חלום. אתמול בלילה, ב-11 בלילה, מתקשר אל היהודי, שכולכם מכירים אותו, הוא בא פה לשיעורים בבורחוב, ואומר לי, מה זה? משיח יבוא, לא יבוא, משיח יבוא, לא יבוא. אז אמרתי לו, אתה מזכיר לי סיפור. לפני 12 שנה, אם אני לא טועה, אולי קצת יותר, זה היה ליל פורים. אני הייתי אצל אחד הצדיקים פה בירושלים, בשתיים בלילה בפורים. וחבר שלי היה אצל צדיק אחר בשתיים בלילה בפורים, שכל אחד לא יודע מה השני. אחרי פורים נפגשנו, ואני מספר מה אני ראיתי, והוא מספר מה הוא ראה. בשתיים בלילה, אותו צדיק אומר לנו, רבותיי, תתחילו לרקוד, למה המשיח עכשיו מגיע. והתחלנו לרקוד, ואיזה שמחה, ואיזה התרגשות הייתה שם מזעזע. זה אחד הצדיקים לא סתם, הוא לא מדבר סתם. במשך חצי שעה, פתאום, הוא התיישב ואמר, הפסדנו. באותו זמן, חבר שלי היה אצל צדיק אחר, שתיים בלילה, אותו צדיק אומר להם, חבר'ה, תתחילו לרקוד, משיח מגיע.
הוא אמר להם, אחר כך תתחילו להתפלל, להתפלל, ואז זה קצת היה בהדרגה אצלם. פורים זה הערת משיח. אז עכשיו, אומר לך רב חיים קניאבסקי, משיח יבוא בפורים. עכשיו הוא במירון. במירון. אז עכשיו, מה? אלה היו צדיקים האלה. מה אלה היו צדיקים? אלה שני הצדיקים האלה צדיקים, הם חיים איתנו היום, אנשים ב... שהדור שלנו, איך הגמרא ביומד אף למתחת אומרת? שהקדוש ברוך הוא ראה שצדיקין מועטין, עמדו שתלנו בכל דור ודור. מה זה שתל אותם? מה זה שתל אותם? כי האדמה הטמאה שלנו, הדור הטמא שלנו, לא יכול להכיל כאלה צדיקים. אנשים כאלה ברמה הגבוהה שנמצאים בה. ולא סתם מדברים, וכל אחד לא יודע מה השני, ושניהם אומרים אותו דבר. אז מה אני אומר בזה? עכשיו, פורים זה זמן המסוגל מאוד לביאת המשיח. בא רב חיים אומר לך, פורים יבוא המשיח. למה? מבחינת העוצמה של היום, משיח יכול לבוא בפורים. עכשיו, מה אנחנו עושים? ישר, מה כולכם אמרתם? מה הכוונה? הוא כן אמר, לא אמר. מה התחלנו לעשות פה? לערב את הדעה האישית שלנו בנבואה הזאת. אומר לך, מהר"ל, אתה יודע למה אין נבואה לאנשים בוגרים? כי אתה מתחיל לערב את הדעה שלך. יבוא, לא בדיוק, התכוון לזה, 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 אל תערב את הדעה שלך. ילד שהוא מקבל נבואה, הוא לא מערב שום דבר, הוא אומר את מה שהוא קיבל. שוטה, אין לו דעה, מה שהוא מקבל הוא מעביר הלאה. לכן הנבואה נשארה אצל השוטים ואצל התינוקות, לא אצל המבוגרים. אבל בספר... הצדיק לא אמר לכם למה זה יתעכב, יתבטל, מה, לא אמר. לא אמר, לא אמר. והוא יודע למה. אני לא יודע אם יודע למה. היה את הסיפור בתשנון, אתה זוכר עם הרב בן ציון. הרב בן ציון לא חולם. הוא אמר, רבותיי, לבטל טיסות, בפסח יבוא המשיח. הוא אמר לאנשים לבטל. והמשיח לא בא, ואז באו לרב בן ציון. אמרו לו, כבודו אמר שהמשיח יבוא, מה הוא אמר? שפגעו במרן. אמר, היה צריך להגיע, פגעו במרן, הפסדנו אותו. והרב בן ציון לא סתם מדבר, הרב בן ציון לא מדבר סתם. שמר לכם. הוא אמר, בחר לנו אנשים, צא בעמלק. לבחור ברבנים, שהם מרימים מיד, לבחור ברבנים, זהו, מה הרבנים אומרים? נכון, לבטל דעתנו לגדולי ישראל. אז העיון יעקב, הוא אומר פירוש אחר, למה ניתנה נבואה לתינוקות ולשוטים? הוא אומר, הגמרא במסכת שבת, דף למד אומרת, שאין השכינה שורה אלא תוך שמחה. בשביל נבואה צריך להיות שמח. והיה, כן, הגן המנגן. צריך לנגן, צריך להיות שמח. אומר, אנשים בוגרים, כל אחד עם הדיכאונות שלו. זה עצבני במצב הכלכלי, זה עצבני במצב הביטחוני. כל אחד בדיכאונות שלו, למה הוא בדיכאון? אבל... תינוקות, ילדים, אתה רואה אותם, תמיד שמחים, תמיד מאושרים. הם שמחים, יש להם נבואה. לכן הם זוכים לנבואה. אותו דבר השוטים, אין להם דאגות, לכן יש להם נבואה. האבות דרבי נתן, פרק ו', אומר, מה היה תחילתו של רבי עקיבא? רבי עקיבא היה בן 40, אשתו מנסה ללחוץ עליו, ללכת ללמוד, והוא לא משתכנע, אומר לה, זה קשה, לא רוצה. עד שיום אחד הוא הולך לבאר, רואה את המים, שהאבנים שחקו מים, ומזה הוא מחליט ללכת ללמוד. אומר האבות דרבי נתן, שהוא הלך יחד עם הבן שלו לבית הספר, הוא תופס בלוח אחד, והוא לומד ותופס בלוח בצד שני, ומתחילים ללמוד א', ב', אחרי שגמרו את האותיות, מה למדו, אומר האבות דרבי נתן? תורת כהנים. מה הספר הראשון שרבי עקיבא למד? ספר ויקרא. למה הוא התחיל ללמוד ספר ויקרא? אם לפי המדרש תנחומה, אז ילדים צריכים להתחיל ללמוד ספר ויקרא. מה זה ספר ויקרא? יבואו תיאורים ויתעסקו בתארה. אבל רבי עקיבא בן 40 שנה עם הארץ, הוא לא הכי טהור וזך. למה רבי עקיבא התחיל ללמוד בתורת כהנים דווקא? אז אפשר להגיד שזה מה שהכיתה הייתה. זה ההסבר הפשוט. אבל בדרך הדרש... כי משה רבנו נתן את התורה, אמר, תיתן לרבי עקיבא, תיתן את התורה. נכון, דף חפטט, נכון. אז אומר הספורנו, כתוב הפסוק, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. אדם כי יקריב מכם, מה זה מכם? מעצמכם, אדם צריך להקריב את עצמו.
לכן אומר הרבי, רבי למלך מיג'ר זכותו תגן בעדינו, לרצונכם תסבחו. מה זה לרצונכם? תסבח את הרצון שלך. אתה רוצה לגור בשכונה מסוימת. אשתך רוצה לגור בשכונה אחרת. תסבח את הרצון שלך ותעשה את הרצון של אשתך. לכן אם חס וחלילה חס ושלום מתגרשים, הזוהר הקדוש בפרשת פיקודי כותב שיש אחד בשמיים שמלא בדמעות מהדמעות של הגרושים השם ירחם. לא שהגרושים והגרושות בוכים, אלא שבשמיים בוכים על אלה שהתגרשו השם ירחם. אז אומרת הגמרא בגיטין דף צדיק שמזבח מוריד דמעות על מי שעוזב, מי שמתגרש מאשתו ראשונה. למה מזבח מוריד דמעות? למה לא המנורה? למה לא השולחן? כי מי שמתגרש חס ושלום, מה הוא מוכיח בזה? שהוא לא מוכן לסבוח את הרצונות שלו. לא מוכן לסבוח את הרצונות שלו, המזבח מוריד דמעות. רבי עקיבא, הספר הראשון שהוא לומד זה ספר ויקרא, ספר הקורבנות. היהדות מצריכה מסירות. היהדות מצריכה מאמץ. העולם הוא לא עולם של ורדים ושושנים. צריך להתאמץ, צריך לעבוד, צריך להתייגע. צריך ללמוד עם קושי, אל תחפש רבנים של סיפורים. כל הזמן סיפורים, סיפורים, סיפורים. לא, אני רוצה עכשיו הלכה, משהו עמוק יותר, מה הסיבה של כל הלכה והלכה. אל תחפש את החיים הקלים. מה? אני מלכלך עליי, לא עליך. הבנת את הענבה של הרב. יש לי מקום שאני מוסר להם את השיעור פה, אני מוסר ביום רביעי, מחר באיזה מקום. וביום חמישי אני מוסר להם רמב״ם בעיון. לומדים הלכה אחר הלכה, הכל רמב״ם. אז אתה רואה ביום רביעי מלא. יום חמישי הם באים ולאט לאט. אבל צריך גם את החלק הזה בתורה, זה העיקר, זה העיקר, יגיע, יגיע, יגיע. אז לכן רבי עקיבא התחיל מה? את ספר ויקרא, אומרת הגמרא ביבמות דף ט"ז עמוד א', היה מחלוקת בין בית שמאי לבית הלל לגבי צרת הבת. הלכה, שיש לנו מחלוקת בית שמאי ובית הלל, כמו מי ההלכה? בית הלל. אבל רבי דוסא בן ארקינס, היה בן 400, פסק כמו מי? כמו בית שמאי. אז הלכו רבי יהושע בן חנניה, רבי אלעזר בן עזריה, רבי עקיבא, הלכו לרבי דוסא בן ארקינס. הוא היה בן 400, הוא כבר לא היה רואה. הוא שמע את קולו של רבי יהושע בן חנניה, אמר לו תיכנס. אמר לו אני לא לבד פה, גם רבי אלעזר בן עזריה פה. אמר לו שייכנס, דור עשירי לעזרא הסופר נכנס. אמר אנחנו לא פה, גם עקיבא בן יוסף פה. אמר לו ייכנס, אתה הוא רבי עקיבא ששמך הולך מסוף העולם ועד סופו, שירבו כמותך בישראל. למה את רבי עקיבא הוא מברך שירבו כמותך בישראל? מה עם רבי יהושע בן חנניה? מה עם רבי אלעזר בן עזריה? למה שכמו הם לא ירבו? רבי עקיבא זה הסמל של ההקרבה. בן 40, לא יודע ללמוד כלום. מתחיל בן 40 ולא מתייאש. מתחיל ללמוד, ללמוד, ללמוד. להראות שכל אחד שייך לתורה הקדושה. זה אדם כי יקריב מכם, זה רבי עקיבא. שירבו כמותך בישראל. הוא קבור שם? איפה זה שם בעבר? בצפת? כאילו בעיר העתיקה למעלה? בעיר העתיקה למעלה, זה בעיר החדשה כבר. הוא אומר לך איפה קבור רבי דוסא בן ארקינס? ליד רחוב הפלמח פינת ירושלים בצפת. אנחנו נעשה נסיעה לקברי צדיקים בעזרת השם, אריה יהיה המדריך. אתה מוכן? נעשה בלי נדר בעזרת השם. אז יהיה. בעזרת השם, בעזרת השם, למה לא? אני כל שנה אהבת חיים לא עושים, אני עושה ביום של... נהג כבר יש. נו למה לא? בעזרת השם. שנתיים אני עושה לבד. טוב, בלי נדר, בלי נדר, אולי... בלי נדר, נראה לי. צריך לחשוב מתי. אז מה? נהג יש פה? רק אוטובוס צריך. טוב, הלאה. אז אחד מהמסירות נפש שצריך, אחד מהמסירות נפש, עכשיו ראש חודש אדר משמיעין על השקלין זכר למחצית השקל. אז קודם כל
אף אחד לא ביקש ממני לדבר, אבל בכל בית מדרש שאני נמצא, אני אומר את מה שאני אומר עכשיו, ולכן אני מרשה להציע לומר את זה גם כאן בבורוכוב. אני חושב שצריך לחזק את המקום, מקום שבו הציבור נהנה, כל אחד ואחד נותן מחצית השקל, 20 שקל, כל אחד לפי כמה שהוא נותן. אני לא עכשיו אגיד כמה צריך ולא אתחיל להתווכח פה עם רבנים. כל לא אומר שום מחיר, אין לי כוח להתווכח עם רבנים. כל אחד יעשה מה שהרב שלו אמר, אבל אני חושב, במקום שבו נהנים, אתה נהנה פה מבית הכנסת ברוך הוא, מן הראוי לתת למקום הזה. אתה מקום בית מדרש שבו עוסקים בתורה מן הבוקר עד הערב, ודאי שיש חלק בזיכוי הרבים, מן הראוי לתת למקום הזה. אחד מהמסירות נפש שצריך, זה בנושא הזה של כסף. יש אנשים שלא עלינו, היד שלהם קמוצה, לא יכולים לפתוח את היד. יש איזה יהודי שאני מכיר, לא נותן שקל, לא נותן שקל. לא משנה איפה, עולה לתורה, לא נותן. בא לשיעור, לא נותן. כל הזמן מנסים, אנשים יורדים עליו והכל. אז הוא אומר להם, מה אתם פוגעים בי? אבל הוא שקל לא מוציא. אני לא יודע מה המצב הכלכלי שלו. אבל, היה בבוקר הוא בא אליי, אומר לי, הרב, מה זה? סך הכל ירדתי לשוליים, היה צריך לשירותים, ירד לשוליים בכביש, השוטר קרא לו 750 שקל קנס. וידעתי שאסור להתפנות באמצע הכביש, אבל ככה זה, 750 שקל קנס. זה פשוט, אתה לא נותן ליעקב, נותן לעשר. יפה, לא רציתי להגיד לו את זה, אבל אתה יודע, זה בער לי, זה בער לי פשוט בבטן. הבן אדם מתקבצן, עולה כל הזמן לעליות לתורה, אף פעם לא תורם, לא תורם, לא תורם. קדוש ברוך הוא נתן לו, יאללה, 750 שקל, עשה תיתן לנו משכה עשרה. יכול להיות, יכול להיות. אז בורא עולם לא עושה לו את מה שעשה לו. בורא עולם לא עושה את מה שעשה לו. היה איזה אחד, קמצן. הרב אסף כסף, הוא לא נותן. והם חייבים את הכסף, לא מצליחים לגייס את הכסף. אז הוא הלך, הרב אמר, אני אנסה להוציא ממנו. הלך הרב, דיבר איתו, כמה חשובה מצוות צדקה, לתת, לתרום. הוא אומר לו, הרב, אתה צודק, פלוני אלמוני, הוא יתרום לך. הוא ייתן לך, אני אומר לך, זה נדיב גדול, התחיל לתת לו שמות של תורמים. אבל הוא הזה לא נותן. אמר לו, תשמע, הוא קראו לו מן. היה משפחת מן, אמר לו, אתה צריך לקבל את הברכה של אברהם אבינו. אמר לו, איזה ברכה? אברהם, קראו לו אברהם, הוסיפו לו אברהם, הוסיפו לו אי. אתה מן, נוסיף לך אי, אמן. אמר לו, למה הרב, מה הקשר ביני לבין אמן? אמר לו, אמן בא לחשברוס, נתן לו 10,000 כיכר כסף. אומר לו חשברוס, מאיפה תביא את זה? מה אמר לו? 10,000 כיכר כסף ממי? עושה המלאכה, זה אתה תיקח במיסים מהסוחרים, לא ממני. זה ייתן לך. מפנה לאנשים אחרים, אבל הוא עצמו לא ייתן. אז היה יהודי, בא לחידושי הערים. אמר לו, כבוד הרב, יש לו, זה אחת הבעיות הקשות, שהוא מזכיר דירה. ותקוע לו בדירה אישה שלא יכולה לשלם, והוא רוצה להוציא אותה מהדירה. הרב אמר לו, אסור לך להוציא אותה מהדירה. אבל הרב, כל חודש זה נזק. היא לא משלמת. למה שאני אשא את הנזק הזה לבד? שהרב ייקח מכולם, אני אתן את החלק שלי, הם ייתנו את החלק שלהם, אז אני לא אקבל $500 שכירות, אני אקבל $400 שכירות. אמר לו הרב, הגמרא אומרת, חציו עבד. חציו בן חורין, מה עושים איתו? היו שני שותפים, היה להם עבד. אחד השותפים אמר, יאללה, אני מפקיר את העבד הזה. נהיה חצי בן חורין, חצי עבד. לשאת שפחה הוא יכול? למה? כי יש לו חצי? בן חורין. לשאת אישה רגילה הוא יכול? לא יכול, למה? כי יש לו חצי? עבד. מה עושים? כופין את רבו לשחרר אותו. בא האדון שלו אומר, למה שאני אעשה את זה לבד? שכל עם ישראל ישתתף בנזק. אני צריך להפסיד עבד בגלל שהוא לא יכול להתחתן? מה אומרים לו? זה העבד שלך, תישא בנזק לבד. בורא עולם גלגל את זה לידך, שאתה תישא בנזק. אמר לו החידושי ערים, אותו דבר בורא עולם גלגל לך, שבדירה שלך, מה שאתה מזכיר, יהיה בן אדם שאין לו כסף, הוא לא יכול לשלם. כדי שאתה תישא בנזק לבד, תקבל על עצמך לא לזרוק אותו מהבית, ולשאת בנזק עד שהקדוש ברוך הוא יזמן לו, ויחזיר לו את הכסף. היה איזה אדמור אחד שבא אחד, אתם יודעים, שם נותנים. אז הגבאי ראה שהוא נותן, אז לא קוויטל, כסף, פדיון. אז הוא נתן, ואחרי שהוא בא לצאת, האדמור לקח את הכסף, יחזיר לו. הגבאי אמר לו, הרב, מה אחזרת לו? עד שסוף סוף הוא נותן איזה משהו.
אמר לו הרב, לא ראית איזה שמחה הייתה לו שהוא קיבל את הכסף חזרה? לא רציתי לקחת ממנו את השמחה הזאת. לא חבר. אומר המדרש ילקוט שמעוני, פרשת בית חנן רמז תף תף למדי. אומר המדרש, היה אחד, משל, לאחד שהיה מאכיל את אביו בבוקר ובערב. והיה מאכיל את אביו בבוקר ובערב. לימים איני, לא יכול להאכיל את אבא שלו. אז בא אליו אבא שלו ואמר לו, אני יודע שאתה לא יכול להאכיל אותי, אבל לפחות תבוא לדרשה שלי פעמיים ביום. כך אומר המדרש. זה המשל, מה הנמשל? אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, עד שהיה בית המקדש הייתם מקריבים לי תמיד של בוקר ותמיד של בין הארבעים. מאכילים אותי בבוקר ובערב. עכשיו שאין קורבנות, אין בית מקדש, מה תעשו? מה אני מבקש לכם? תגידו לי שמע ישראל בבוקר ובערב, ואני מעלה עליכם כאילו הקרבתם כל הקורבנות כולם. ילקוט שמעוני פרשת ויתחנן רמז תף תף למדי. כשאתה אומר קריאת שמע בבוקר, אתה אומר קריאת שמע בערב, מה אתה עושה? מקריב את כל הקורבנות כולם. מה אמרנו? מה זה קורבנות? להקריב מעצמך. כשאתה אומר שמע ישראל, אתה מקבל עצמך עול מלכות שמיים. מה אתה צריך לקבל על עצמך? ריבונו של עולם, אני רוצה להיות עבד השם. כל רמה חבריי ושסי גידיי, רק לעשות רצונך יתברך. הרב מרדכי אליהו עליו השלום סיפר, שלא עלינו, שהוא היה ילד בן 11, הוא התייתם. ובעיר העתיקה, עם כל העניות הקשה שהייתה שם, אז אמא שלו רצתה להביא פרנסה הביתה. מה היא עשתה? הייתה מבשלת חומוס. נותנת לו סיר, ואומרת לו, תמכור כוס, כל כוס, מיל אחד. הילד, הרב מרדכי אליהו, הנער, חזר מהישיבה ב-67, הלך בעיר העתיקה, התיישב באיזה פינה, והתחיל למכור חומוס. היא הגיעה לשם, חכם אפרים הכהן עליו השלום, אביו שיבדל לחיים, חכם שלום. בא, רואה את הילד מוכר חומוס. אמר לו, כמה עולה כוס חומוס? אמר לו, כל כוס, מיל אחד. כמה כוסות יש בסיר הזה? אמר לו, 10 כוסות. אמר לו, הרב, אתה תלך עכשיו לישיבה, על כל פרק משנה שתגיד בעל פה, תקבל ממני מיל אחד. 10 פרקים, 10 מיל. קיבלת את כל הסיר הזה בלי למכור חומוס. לא תאכל את החומוס לבד. הלך הרב מרדכי אליהו אומר, ישב תוך שעה, למד 10 פרקים משניות בעל פה. פרקים? פרקים. הלך לחכם אפרים הכהן, כבוד הרב, תבחן אותי. תראה, אני יודע 10 פרקים, תביא לי 10 מיל. אומר לו, אני אין לי זמן, תלך לרב שבית הכנסת, הוא יבחן אותך. הלך לרב שבית הכנסת, התחיל להגיד את המשנה בעל פה. אז באמצע, הרב רוצה, תסביר לי מה עשו. תעצור, מה הפירוש זה בזה? הוא לא ידע, כי מה הוא עשה? הוא רק למד בעל פה. אמר לו, אני לא יודע. אז אמר לו, אז מה זה שווה? לא שווה שום דבר, לך מפה. הוא מסכן, בא בוכה לרב חכם אפרים הכהן. אמר לו, כבוד הרב, אני אמרת לי ללמוד 10 פרקים בעל פה, לא אמרת לי עם הבנה. ועכשיו הוא אומר שזה לא שווה. אמר לו, אני אמרתי 10 פרקים בלי הבנה, נכון. זה שווה, אתה תקבל את 10 מיל. ולא רק זה, גם הרב הזה שצייר אותך, ייתן לך כנס עוד מיל אחד. אומר הרב מרדכי אליהו, הרב במעשה הזה, הרב הכניס לי כזה אהבת תורה. מה שצמחתי ונהייתי אחד מגדולי הפוסקים, אחד מגדולי המקובלים, זה בזכות אותם 10 פרקים משניות של חכם אפרים הכהן. מסירות לתורה. היה רבי שמעון סופר עליו השלום, יש לו ספר שנקרא מכתב סופר. בדרוש ממתת, הוא אומר מה זה ויקרא א' קטנה. הוא אומר א', זה אותיות פלא. יש פלא גדול ויש פלא קטן. הקדוש ברוך הוא עושה נפלאות. נפלאים מעשיך. הקדוש ברוך הוא עושה פלא, אבל יש פלא גדול שהוא עושה ויש פלא קטן. מה זה פלא גדול? שהיה מלחמת המפרץ. 39 טילים נפלו על מדינת ישראל ויהודי אחד לא נפגע. זה פלא גדול. אחד. אז זה, אחד נהרג. זה היה משהו אחר, בגלל שלא באו לפנות אותו. כן, החזן, כן. אז זה פלא גדול. מה זה פלא קטן? פלא קטן, תלכו לדרום המדינה, כל הבלוני תבערה למיניהם, כל יום ויום, שולחים, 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 ושום דבר לא קורה.
אף אחד לא מתלהב מזה, למה? אז בלוני תבערה וזה, אבל יש שם חומרי נפץ, זה יכול להזיק, אם זה חס ושלום נופל בגן ילדים, אם זה חס ושלום נופל אז זה צובר גז אחד השם ירחם, והקדוש ברוך הוא שומר, אז זה פלא קטן. למה? כי זה טבעי, אתה לא מתלהב כל כך. אומר הרבי שמעון סופר, אנשים מתלהבים מפלא גדול. מפלא קטן לא מתלהבים, אבל צריכים להתלהב מפלא קטן בדיוק מה? כמו פלא גדול. זה ויקרא א' זהירה. תתלהב גם מפלא קטן, לא רק מפלא גדול. כן. אז אומר החתם סופר, הגמרא ביומד הכ"ט עמוד א' אומרת, למנצח על איילת השחר. מי זה איילת השחר? אסתר. אסתר. אומרת הגמרא, מה שחר סוף הלילה? אף אסתר סוף כל הניסים. שמת לב שיש פה דבר והיפוכו? השחר מה הוא סוף מה? הלילה. זאת אומרת עד עכשיו היה לילה, עכשיו יהיה אור. אסתר סוף כל הניסים. אז כל הניסים מה זה היה? אור או חושך? לילה. מה אמרת עכשיו? שחר, מה השחר סוף כל הלילה? אף אסתר סוף כל הניסים. זאת אומרת שעד אסתר מה היה? חושך ועכשיו מתחיל האור. אבל ניסים זה אור, זה לא חושך. הבנתם את הבעיה שיש בגמרא הזאת או לא? או שזה עמוק מדי. אז הוא אומר החתם סופר, עד אסתר הייתה הנהגה למעלה מן הטבע. בית המקדש, נר המערבי דולק. היה שם ענבים מזהב שמוציאים, היה שם אשכול מזהב שהיה מוציא ענבים כל יום ויום בית המקדש. 10 ניסים נעשו בבית המקדש. עד הזמן של אסתר היה ניסים גלויים. ראית את הקדוש ברוך הוא למעלה מן הטבע. מאסתר התחילה הנהגה אחרת. איזה הנהגה? של לראות את הקדוש ברוך הוא בתוך הטבע. שבקטן ותיש מדברים, ובדיוק מרדכי שומע אותה, מביא לאסתר. אחשוורוש לא נרדם, בדיוק המן מגיע לשים את העץ. בדיוק נכנס חרבונה. כל הבדיוק הזה, מה אתה מתחיל לקלוט? שגם בטבע הקדוש ברוך הוא נמצא. עד אסתר מה היה? ניסים, ראו את הקדוש ברוך הוא בגלוי. זה חושך שרואים את הקדוש ברוך הוא בגלוי. כי רק כשיש את הגילויים, אז אתה מאמין בו. עכשיו אנחנו מגיעים למצב של אור, של יום, לראות את הקדוש ברוך הוא כל הזמן, כל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא משגיח עליך. היה יהודי פה בירושלים, היה לו חנות תכשיטים, לא עלינו. בני הדודים, פרצו לו לחנות, רוקנו לו את כל החנות מהתכשיטים. מצגר קראו לו. לפני כמה שנים זה היה? 40 שנה, יפה, אז הוא יודע. אז הבן אדם נשבר מזה טוטלית. אבל החזירו לו את זה אחרי זה. החזירו לו את זה אחרי זה. אז בן אדם הזה באו, פרצו לו לחנות, אומר מצגר קראו לו, רוקנו לו את כל החנות. המשטרה אמרה לו, אין סיכוי שתקבל את זה חזרה, למה? זה כבר לא נמצא אצל הגנבים, כבר העבירו את זה הלאה. הבן אדם נשבר מזה טוטלית. ברגע אחד, אני ואביון, חבר שלו, לקח אותו לרב שח זצן, נסע איתו לבני ברק. הרב שח התחיל לעודד אותו, אמר לו, ליהודי אסור לאבד תקווה. אמר לו, אבל השטרה אמרה שאין סיכוי, זה כבר לא בידי הגנבים. אמר לו, הרב שח, למה? תמיד יש סיכוי. מה יכול להיות שפתאום הגנבים יסתכסכו ביניהם, ואחד מהם יסגיר את כולם. אחרי כמה ימים, מתקשרים לבן אדם, אמרו לו, בוא תיקח את כל התכשיטים חזרה. מה קרה? הסתכסכו ביניהם, ואחד הסגיר את כולם. בדיוק מה שאמר הרב שח. אבל מה אתה למד? שהאדם אסור לו לאבד תקווה אף פעם. יצא מפי קדוש, פשוט דיברנו שבוע שעבר. ישב כמה שנים טובות, כתב ספר, המוח. מה, על זיכרון? על מה זה? על זיכרון? על מה זה? איך לפרוץ? לא משתלם להיות גנב. יפה. אז היה הרב זיכרמן, הוא היה מוועדת הרבנים במעייני הישועה. הוא סיפר שהגיע למעייני הישועה, בא אליו אחד החולים, אחד שלא עלינו מצב קשה, חלק מהגוף שלו משותק. הוא בא ואמר לרב, כבוד הרב, אין לי מה לברך בבוקר שעשה לי כל צורכי.
מה התפקיד שלי בעולם? מה אני עושה פה בעולם שהוא במצב כזה השם ירחם? אמר לה הרב זיכרמן, אני לא יכול לענות לך לשאלה הזאת, אבל הרב ווזנר צריך לבוא היום לבית החולים, אני אבקש ממנו שיפנה אליך ותשאל אותו את השאלה הזאת. הרב ווזנר הגיע לבית חולים, ביקשו ממנו שיגש את החולה הזה. ואז החולה שאל את הרב ווזנר, יש לי מה לברך בבוקר בברכות השחר שעשה לי כל צורכי, שזה המצב שלי? אמר לה הרב ווזנר, תראה שאני הייתי בחור, למדתי בישיבת חכמי לובלין, אצל רבי מאיר שפירא מלובלין. יום אחד, אחד הבחורים היה חולה, והלך רבי מאיר שפירא מלובלין לבקר אותו. הילד, הבחור היה במצב לא קל, בא רבי מאיר שפירא מלובלין, ומה הוא רואה? שהוא שמח, שמח, שמח. שאל אותו, לשמחה, מה זו עושה? מה אתה כל כך שמח במצב שלך? ואמר לו הרב, אני הייתי שוכב ככה במיטה, ולא יכול לעשות כלום, לא יכול להתפלל, לא יכול ללמוד. שאלתי את עצמי, מה עכשיו הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? מה תפקידי בעולמי? ואז עלה לי רעיון, שהגמרא בשבת הפילבט אומרת, שהשכינה שורה מראשותיו של החולה. אז אמרתי לעצמי, למה בורא עולם עשה אותו חולה? כדי שמה? להוריד את השכינה למטה. אז מה התפקיד שלי בתור חולה? להביא את השכינה פה לעולם. אבל מה אומרת הגמרא בשבת דף למד? שאין השכינה שורה אלא מתוך שמחה. אז לכן אני שמח שהשכינה תשרה כאן. אמר ווזנר לאותו חולה, שעשה לי כל צורכי, אתה יודע מה אתה מברר שעשה לי כל צורכי, על מה? על זה שעכשיו אתה מוריד את השכינה כאן לארץ, זה התפקיד שלך בתור חולה. אבל לא שזה עודד אותו, זה עזר לו. היה אחד, לא עלינו, מה שנקרא אנורקסי, כן? שלא יכול לאכול, לא אוכל שום דבר. בא לבבא סאלי זכותו תגן בעדינו. לא, הרב, אין לי תיאבון. אוכל חתיכת לחם, כבר שבע, אין לו חשק לאכול, והשם ירחם. הבחור בן 17-18 שוקל 50 קילו, השם ירחם. אמר לו הבבא סאלי, אם אני אברך אותך, אתה לא תפסיק לאכול. אמר לו הרב יברך, בירך אותו. אחרי שבועיים אבא של הבחור מגיע, כבוד הרב, הבן אדם לא מפסיק לאכול, אוכל, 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 לא מפסיק. אמר לה הבבא סאלי, אני עזרתי את הבחור, אבל עכשיו הוא יהיה בסדר, גם לכאן, גם לכאן. אז היה במרוקו, היה שר המשטרה שם, אז גם הערבים החזיקו מהבבא סאלי ומהבבא מאיר, היו מתייעצים איתם. אז שר המשטרה הלך לאיזה מגדת עתידות, שתגיד לו מה יהיה. אז היא התחילה להגיד לו כל מה שהולך להיות לו, השם ירחם עשתה לו שחור בעיניים. האור מסכן שמע ככה, הלך לבבא סאלי, שמה יהיה איתו? הוא נכנס לבבא סאלי, הבבא סאלי עוד לפני שהוא אמר לו, אמר לו יבוא עליה, יבוא עליה. אמר לו הרב, אבל אני עדיין מפחד, היא אמרה כל מיני דברים, היא יודעת, רואים שהיא יודעת. אמר לו, תלך לבן שלי, הבבא מאיר, הוא יתפלל עליך. הלך לבבא מאיר. הבבא מאיר היה צעיר, במרוקו. הלך לבבא מאיר, רק נכנס לבבא מאיר, אמר לו, הבבא מאיר, יבוא עליה, יבוא עליה. עוד לפני שבכלל לב. אמר לו, הרב, אבל היא אומרת כל מיני דברים. אמר לבבא מאיר, מה? אמר לו, הבבא מאיר, אתה יודע מה ההבדל בינינו לבינה? היא יודעת מה יקרה. אבל הצדיקים קובעים מה יקרה. זה ההבדל בינינו לבינה. שאתה עכשיו קורא פרשת ויקרא א' זהירה, אבל הזהירה הזאת זה כוח גבוה שם בשמיים. זה הכוח של הצדיקים. הרב, הזכרנו את הרב היום בשיעור. על הסיפור על המשיח. הרב שמע מה עשו במוסייף אתמול. אז השם יזכה אותנו הרב שנהיה רואים לקבל פני משיח צדקנו ונזכה לרחמים גלויים וכן יהיה רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפיכך ובא להן תורה מצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה.